היי, שלום. צחי דיכנר, הפעם מקיבוץ דורות, ממש ממש קרוב לעזה. באתי לפה אתמול והגעתי לעשות סדנה של דמיון מודרך בשדרות לכל מיני אנשים בחמ"ל שם בשדרות, לכל מיני אנשים שמפעילים את כל את כל המקלטים בעיר. אז יש סיכוי שתשמעו ברקע מטוסים, מסוקים, פיצוצים, כל מיני כאלה. קחו את זה בחשבון. ואחרי יום שישי, אחרי צהריים לקראת ערב, אפילו ערב אני חושב, ובאתי, ישבתי פה במגורים של החבר'ה הצעירים, החבר'ה נמצאים פה בחדרים, עומד אולי הצטרפו חלק, ובאתי לעשות פה פתיחה עם מסר להיום. לא פשוט כל מה שקורה עכשיו. בואו נראה מה יצא. הייתה סדנה מוצלחת מאוד אתמול. כל החבר'ה שלחוצים, עושים שם עבודה מסביב לשעון, מאוד לא פשוטה. לקחנו את החמ"ל, עשינו שם נרות ריחניים, כל מיני סוגים של אבנים וקריסטלים. עמנו את האורות, פרסנו מזרונים ומחצלות, ועשינו סדנה מוצלחת וטובה. מוזמנים להיכנס, יש תמונה בפייסבוק, כולם מחייכים. רואים את הפרח המדליק בסגנון הוואי ששמתי, אני חושב שיש פה נמלים ומתחילות להלך לי בתוך האוזן. אוקיי, אז פתיחה עם מסר להיום, ארבעה קלפים. בוא נראה מה יצא. יחסית כמה ימים שקטים לעומת מה שהיה פה. אמרו לי שמה שהיה פה לפני כמה ימים היה פשוט קטסטרופה. כמו שאתם שומעים, יחסית שקט. אז אנחנו נפתח ארבעה קלפים ונראה מה הקטע, מה יוצא. הקלף הראשון, כמו אני מזכיר, זה בעצם הנושא של היום. זה מסר להיום, אבל הוא הגיע היום, זה לא דווקא להיום, זה יכול להיות כל תקופת זמן, כל אחת ואחד מכם ייקח את זה למקום שלה או שלו. בואו נראה מה את זה. שבע מטות. רואים שיש פה בן אדם שמחזיק מוט, הוא נמצא באיזשהו מקום מוגבה, ומגישים אליו מטות כביכול בעמדה של התקפה. אבל אתם רואים שבמטות יש גם עלים, זאת אומרת שיש בהתקפה כביכול הזאת ברכה. ומה כתוב? יש ביכולתך להתמודד בהצלחה עם כל המכשולים או המתנגדים העומדים בדרכך, בזכות אומץ ליבך ויכולת ההתמדה שלך. זה בעצם הנושא, זה בעצם מה קרה, על מה מדובר, על מה היה בעבר. מה שקורה עכשיו, שבע חרבות. הגנב הטורקי, אמנם פה לא רואים אותו כגנב טורקי, אבל בקלפים של האתרות ריידר המקוריות הוא נראה טורקי. חוסר יושר. אינך שלם עם עצמך לגבי דרך פעולתך, ישר עם עצמך ונאמן לקולותיך הפנימיים, קולותייך הפנימיים. אבל זה גם יכול להיות שגם מישהו מנסה לרמות אותנו. או שאנחנו מרמים את עצמנו, או שמישהו מנסה לרמות אותנו. שלוש מטבעות, הערכה וגמול. אתם רואים, יש שם שלושה אנשים. אחד הוא סוג של אומן, ושניים שהזמינו אצלו עבודה באים לבדוק את התוצאות של העבודה שלו. וזה כתוב ככה: זה הזמן להוציא לאור ולהציג דברים שהשקעת בהם, כיוון שכעת תזכה בהערכה, בהוקרה, בציון גבוה או בגמול כספי. והקלף הרביעי, מזל שור, מלכת המטבעות. כן? יציבות. יציבות וקביעות, נוחות, מעשיות, גשמיות, ביטחון כלכלי, טבע, יופי ואסתטיקה, כתאריך חודש מאי.
אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על הרצף של כל הקלפים שיצאו פה, אפשר לראות בעצם איזשהו מסר שאומר ש יש לנו איזה כל מיני אתגרים שעומדים בפנינו, או כל מיני אנשים שמסכימים או לא מסכימים בדרך פעולה שלנו, או יש לנו איזה אתגר כזה שאנחנו רוצים לעבור אותו, ויש לנו את כל היכולות לעשות את זה. העניין הוא שאנחנו צריכים להיזהר ממה שקורה כרגע, שאולי אנחנו משקרים לעצמנו, או שמישהו משקר לנו, עובד עלינו. צריך לקחת את זה בחשבון. אנחנו אולי לא מסכימים עם הדרך פעולה של עצמנו, אנחנו לא שלמים עם זה, או עם שהסביבה שלנו מקשה עלינו. עכשיו, ברגע שאנחנו ניקח את זה ונתמודד עם זה, אז בעצם האנשים שאנחנו תלויים בהערכה שלהם, גם מבחינה רגשית, גם מבחינה גשמית, מאוד מאוד יעריכו את העבודה שלנו. הם יבואו ויגידו, וואו, וואלה, כל הכבוד מה שעשיתם, איזה יופי. אפילו נקבל על זה איזה גמול כספי מעבר להערכה. וזה יביא אותנו לאיזשהו מקום של יציבות, יציבות גשמית, יציבות ככה לאורך זמן. יציבות שככה תיתן לנו הרגשה טובה, אולי אפילו אנחנו נרגיש טוב מבחינת התוצאות של הדברים שעשינו. אז באמת, זה קלף שהוא ככה מאוד מאוד מאתגר. אני יצא לי לדבר כמה פעמים על הקלף הזה עם אנשים שדיברתי איתם בפתיחות, ואמרתי להם שיותר מפחיד אותי העניין של חוסר יושר עצמי שלי, מאשר שמישהו אחר בסביבה שלי יעבוד עליי. למה? כי אם מישהו יעבוד עליי, אוקיי, אז מה הפסדתי? נפגעתי קצת, אולי הפסדתי כסף, או לא יודע מה. אבל אם אני מגיע למקום שאני משקר לעצמי ואני לא מודע לזה ואני לא שלם עם הדרך פעולה שלי ואני ממשיך, אז זה קצת יותר בעייתי בשבילי, כי אני אוהב להיות במקום של פוקוס ומודעות. אז שוב, אז יש לנו אתגרים ואנחנו פשוט צריכים להיות נאמנים לעצמנו, אולי לפקוח את העיניים שאנשים נאמנים לנו ולשים לב לכל מיני הצעות שנותנים לנו, לחשוב על זה טוב טוב, לנסות לתת לאינטואיציה להרגיש האם זה משהו שהוא טוב עבורנו או לא, ואז בעצם נגיע למקום שנקבל הערכה וגמול על המעשים שלנו. זה יהיה במקום יציב. אז ככה מקיבוץ דורות, מי ייתן והשקט ימשיך ויגדל, ותהיה לנו שבת של שלווה ו אהבה, שבת של שלום, שנשכיל להבין שבעצם כולנו ישות אחת, כל בני אדם, לא משנה איפה הם גרים, מה הדת שלהם, מה המוצא שלהם, זכרים, נקבות, מאמינים בצד כזה או בצד כזה, כולנו בני אדם, כולנו בעלי חיים פה, כולנו יצירות בריאה מופלאות, כל המאבקים והמלחמות האלה מיותרים. וכל אחד ייצור שלווה ושלום בתוך המקדש הפנימי שלו, לשמור על מה אנחנו אומרים, על מה אנחנו חושבים, ואז בעצם הסביבה מסביבנו תשתנה ותשתפר. אז מקיבוץ דורות אני מאחל לכולנו שבת שלום שוב, ונשתמע, נמסטה, הרבה אהבה. מי שרוצה או רוצה, מוזמנים להתקשר אליי, להתייעץ איתי, בלי כסף. הטלפון שלי הוא 050-85-65-315. שוב, אני חוזר, 050-85-65-315. תודה, והמשך יום נעים.